עמותת תחלת הרשב"י שמחה להגיש לכם את שיעור הזוהר הגדול בעולם מפי המקובל הגדול הרב בניהו שמואלי שליטה, ראש ישיבת המקובלים נהר שלום בירושלים. היום אנחנו נלמד בעניין חנוכה. בעזרת השם יתברך שהיום הזוהר ידבר בזוהר חדש, בהתחלת התיקונים של זוהר חדש. בזוהר חדש יש תיקונים, בהתחלתם אנחנו נדבר. אחר כך נדבר בזה. והינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננהו. והוקמה שכינתה מעפרה, שהקדוש ברוך הוא יבטן מעלינו כל ישראל, אחינו כל גזירות קשות ורעות. גזור עלינו גזירות טובות ושעות ונחמות. יראה לנו נפלאות כמו שעשה בימים ההם בזמן הזה בעזרת השם. בראשית ברא אלוהים תחזה תרן תבין אילן התפלג ולתרן סטרין כל אחד. בראשית ברא ראשית אלוהים מאלם מיישית אילן שית סטרין דמשכנה דאיהו כגוונה דשמיים וארץ. ובגיניו יתמר אלה פקודי המשכן ודהו מאל עד העוד הכתיב. שאו מרום עיניכם וראו מברא אלה ותרם משכנות הנו לתרמיזו בהיקרה. אלה פקודי המשכן, משכן העדות, משכן עין לעמי ודע על מה עין לעם, משכן תתאמה ודע על מה תתאמה. משכן אלה בגינה התמר מברא אלה מי אלה אלן אלה אלה מועדי השם ומי אינון מועדי השם אלן אינון חג המצות וחג השבועות וחג הסוכות הרי תלת תלת אוחרנין ראש השנה חנוכה פורים תלתה מנהון יקרון מועדי השם רינון מקראי קודש תלתה אחרנין יקרון אלה מועדי יקוב להון יתמר אין כל אלה יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר והמשכן אל עד אלה יתקרה מידה עוד הכתיב מי ברא אלה והי מי יהי בינה ודרגה דילי יום הכיפורים יהיו ודאי והי דרגה דתקרה בינה תקרה העולם הבא ובעולם הבא לד באכילה ושתייה כגב נדע יום הכיפורים דלת לתמן אכילה ושתייה. עד כאן נסביר. מתחיל התיקונים של זוהר חדש. אומר בראשית, תחלק את המילה לשתיים. כתוב בהתחלה בראשית ברא אלוהים. בראשית נחלק לשתיים, יצא ברא שית. אלוהים נחלק לשתיים, יצא מי אלה. אומר הזוהר תחזה תרן תבין אילן. בוא תראה פלא פלאות, שני תיבות אלו שהם בראשית אלוהים התפלגו לתרן סטרין כל אחד, נחלקים לשני צדדים, לשני רוחות כל אחד מהם. איך? בראשית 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 הבורא ברוך הוא את הבראשית תחלק לך בראשית ברא הבורא ברוך הוא ברא שית. מה זה ברא שית? ברא את שישה ימים שהם שישה קצוות שהם יוצאים מהבינה העליונה. היא הולידה את השישה קצוות, זה המשכן העליון,
אלוהים מאלה. אלוהים נחלק לאותיות מי אלה. מי זה הבינה. אלה זה אבק, גם כן. שישה קצוות שהם חסד, דבורה, תפארת, נצח, חוד יסוד. עכשיו אומר, הזוהר שואל בעצמו, מה אישית? מה העניין של אישית? מה העניין של השישה ספירות? הרי הקדוש ברוך הוא ברא כל העשרה ספירות, רק שישה ספירות. אילה שיט סטרית דמשכנה דיקה גמנה דשמיים בארץ. יפה. אומר, הם שישה קצוות של המשכן, שהם שמיים וארץ. השמיים זה אבק והארץ זה המלכות. ומי הוליד אותם? זה מהמשכן. ובגינה הוא התבר, אין לפיקודי המשכן. בשלהם התגלו את המשכן, זה המשכן התחתון, יש משכן עליון ומשכן תחתון. משכן תחתון זה השכינה, משכן עליון זה האימא הילה. ודהו מי אלה הבינה, שהיא נשמה היא בראה את אלה. דהו דכתיב, שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה. אלה זה 36, אתם יודעים. 6 כפול 6, 36. כי השישה, כל השישה קצוות, שהם חסד, דבורה, תפארת, נצח עוד, הם כלולים משש. ובגיני הוא התמדה עוד יכתיב, שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה. אדם שרוצה להביט בנפלאות הבורא יתברך, הראה מי ברא את השישה קצוות. שהם, אתם יודעים, הם רמוזים גם כן בשמיים וארץ. שמיים וארץ זה שישה קצוות. מזרח, מערב, צפון, דרום, מעלה, מטה. ותרי משכנות אינו, לתרי מינזו בעיקרה. שני משכן יש. שרמוזים בזה הפסוק. אלה פיקודי המשכן, משכן. מה זה? משכן עליון ומשכן תחתון. משכן אלאה מי ודה על מי אלאה, משכן דתה מה ודה על מתתה. יפה. משכן אלאה בגינה יתמר מי ברא אלה, מי אלה אלן אלה מועדי השם. עכשיו מתחיל הרב, יפה. לזה רצינו להגיע. אלה מועדי השם. אתם יודעים שיש לנו שישה ימים בשבוע והשביעי זה שבת. זה המלכות. יום ראשון זה חסד. יום שני גבורה. יום שלישי תפארת. יום רביעי נצח. יום חמישי הוד. יום שישי יסוד. הנה שישה קצוות. השבת זה השביעית. זה מלכות קדישה. זה המלכות העליונה. אנחנו כל יום ויום מתקנים מבריאת העולם כל שבוע שישה קצוות. וכל שבוע זה סדר אחר. השישה האלה זה סדר, יש לנו סדר אחר. אתם יודעים, יש, אם תרדו למטה על הישיבה של המקובלים, תראו, יש להם על החזן, יש לו שם לוח. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם 6,000 שנה. זה גם כן כנגד, השישה אלפים כנגד 6 קצוות. אלף ראשון זה היה כנגד החסד, אלף שני גבורה, אלף שלישי תפארת, אלף רביעי נצח, אלף חמישי הוד, אלף שישי זה ביסוד. עכשיו אנחנו ביסוד, עוד מעט גומרים אותו, עוד 200 וכמה שנה, אם זה נגמר חייב לבוא משיח, אין, זה בעיתה. אבל כשברוך הוא הבטיח לנו אחישנה, כבר עבר הכל, ואלף השני נטע לערוב ולא חדל המכאוב. איפה? כבר האלף השני עוד מעט הולך. מתי נגמור את האלף השני? זה פלא פלאות. אז לכן אנחנו צריכים לעבוד על האלף הזה, לגמור אותו, להשתדל על האלף השני שאנחנו צריכים להתקדם בו. האלף השישי, השישי, כן. זה אלף השני מאלפיים שנה. מאלפיים. לקדוש ברוך הוא, הלו, נתן לנו עכשיו אלפיים שנה, אלפיים שנות גלות כבר. מספיק. היום 1900, זה כבר אלפיים שנה של גלות. אז זה אלף שני נתן ערוב.
שלא חדל המחור. אבל לעניין 6,000 שנה זה 1,600. אנחנו באלף השישי זה כנגד וק. אז עכשיו כבר אנחנו, אלף השישי זה ביסוד. עכשיו גם את האלף הזה, מחלקים אותו למאות. תחלק אותו למאות, היום אתה במאה השמינית. אחר כך גם את המאות האלה, את המאה עצמה, מחלקים אותו לעשרות. אתה בעשור כך וכך, היום אתה בעשור שביעי, שישי. אחר כך גם את עשר שנים, מחלקים אותו לעשר, לשנים. אתה בשנה היום, אתה שנה שלישית. תשסג. וכן הלאה. את השנה, מחלקים אותה גם כן לשישה חודשי חורף, לשישה חודשי קיץ. גם זה בבק. אחר כך את החודש, מחלקים אותו גם כן. כל שבוע, כל שישה, שבעה ימים, זה פרצוף אחר באותו חודש. וכן הלאה. יש לך חלקים, עד שמפרטים, מפרטים, לפרטי פרטים, ואתה יודע כל יום איפה אתה עובד, איפה אתה עוסק. זה חייב כל מכוון, כל יום לפני שמתחיל את הכוונות שלו, הוא צריך להסתכל על הלוח, כבר לא צריכים לוח, הם יודעים את זה בעל פה. הם יודעים כל אחד איפה הוא נמצא, מה הוא נמצא, מה הוא עושה, מה יש לו לעשות, מה הכוונות שלו. הם יודעים הכל, זה פלא פלאות. זה אף לבפלם. אם כן, אנחנו צריכים לדע על זה, על על העניין הזה ולהתקדם. זה ואנחנו מתקנים כל, יש לנו שישה חודשים של קיץ, שישה חודשים של חורף, מתקנים בהם חסד, תבורה, תפארת, נצח, חוד, יסוד של השנה הזאת. כל שנה יש לנו לתקן כזה, ויש גם כן בחגים גם מתקנים את הספירות. זה בימים שלנו, גם כן בזמנים, בחגים, מועדי השם גם מתקנים. איך? תראו כמה זה יפה. חג הפסח מתקן בספירת החסד, זה חסד. חג השבועות מתקן בתפארת. חג הסוכות בגבורה. פורים בנצח. חנוכה בהוד. אז אתם רואים כמה, איך מתקנים. כל חג יש לו מה לתקן בו בספירה שאנחנו צריכים לתקן בו. כל חג וחג. זה אפלה ואפלה. ופה הזוהר דורש את זה, מצמיד את זה על המשכן. המשכן זה האימה העליונה והאימה התחתונה. מי הוליד את השישה קצוות האלה? יש אימה העליונה שהיא הולידה את הספירות האלה, שישה קצוות האלה, ואנחנו אותם צריכים לתקן. ומי זה המשכן? המשכן זאת האימה, כמו שאמרנו. ותראו דבר פלא, אבל אתם יודעים, כל זה קשור לחנוכה. כי המשכן זה קשור מאוד מאוד לחנוכה, כמו שראינו, כשמשה רבנו ירד והביא את הלוחות, מתי זה היה? ליום הכיפורים. ביאמר השם סלחתי כדבריך, שהביא לוחות שניות. ביאמר השם סלחתי כדבריך, זה היה ביום הכיפורים, ירד משה, ואז חזרו ענני כבוד על עם ישראל, התחילו לאסוף כסף, אמר הקדוש ברוך הוא, ועשו לי משכן! ושכנתי בתוכו. בתוכם לא נאמר, אלא בתוכו של כל אחד ואחד מעם ישראל. על ידי מה? על ידי המשכן שתעשו אצלי. תעשו לי מקום איפה אני אשרה, איפה אני אשכון במשכן. וכך היה, עשו לי משכן, והקדוש ברוך הוא שכן בתוכו במשכן, במשכן העדות. מתי זה היה? ביום הכיפורים. ביום, אז התחילו יום למחרת כיפור, שזה יום 11 בתשרי, אספים כסף, אספים זהב וכסף וכו' בשביל המשכן. בתתוו גמרו לאסוף, תתוו בתשרי. התחילו, ענני כבוד התפשט על עם ישראל והתחילו לעשות את המשכן. מתי נגמר כל מנכת המשכן שכבר אפשר להקים אותו? בכ"ה בכסלו. מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה? לא, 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 תמתין. עד אחד בניסן. באחד בניסן הוקם המשכן על ידי משה רבנו. מה יום כ"ה בכסלו, לפני השם יתברך, אומר לו הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה הייתי? הלו, היום כ"ה, הלו, התיבה ה-25 בתורה, שכתוב ויהי אור, זה תיבה 25, שזה מידת אור, זה נאמר בתורה
אני רוצה קפה בכסלב, כה. ובא גם כן, ויחנו בחשבונה, זה גם כן מחנה 25, ומה נעשה? אמר לך, אל תדאג, אני אתן לך בקפה בכסלב, יהיה יום גדול לעם ישראל, שם יהיה מלכות בית חשבונאי, אני אשלם לכם. חנוכת בית המקדש, פעם אחרת. עכשיו תעזוב לי את זה. וככה עזב, יום תאריך קפה בכסלב, נתן את זה להשם לברך, ויקום המשכן באחד בניסן. אבל קפה בכסלב, זכינו ליום קדוש ונורא. והוא הולך עם חודש טבת ביחד. זה פלא פלאות. עכשיו בוא נראה מה אומר הזוהר. אז זה המשכן שהיה בו, עכשיו אנחנו לומדים איך בתאריך הזה היה לנו חג החנוכה. יש לנו חג החנוכה, בו מתקנים את ההוד, הוד והדה. אז אומר, מה אלה? אילן אלה מועדי השם, ומה ינון מועדי השם, אילן ינון חג המצות וחג השבועות וחג הסוכות, הרי תלת. יפה. היית חג המצות? זה בחסד. חג השבועות? בתפארת. חג הסוכות? בגבורה. זה נקרא חגת. זרוע ימין? חסד. זרוע שמאל? גבורה. אמצע? הגוף עצמו? תפארת. הנה זה בחגת. זה הגוף עצמו. עכשיו, טרן יכין. בוא נראה. תל אתה מנהון. עיקרון תל אתה חרנין ראש השנה חנוכה פורים ראש השנה זה ביסוד חנוכה בהוד פורים בנצח תל אתה מנהון עיקרון מועדי השם וינון מקראי קודש שלושה מהם הם נקראים מועדי השם אתם רואים? זה נקרא מועדי השם זה האבק פרצוף אבק זה נקרא מועדי השם שלושה מהם שהם בחגת זה לא סתם מועדי השם שמוויה זה בתפארת זה בגוף אבל תלתה אחרנין יקראו מועדי לא מועדי השם למה אלה דאורייטה ואלה המועדי זה דרבנן כלומר חנוכה פורים זה מצוות דרבנן אבל החגים שהם פסח שבועות סוכות זה דאורייטה זה נקרא מועדי השם יקראי קודש אבל תלתה אחרנין יקראו אליהם מועדי ולקובליון יתמר אין כל אלה יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר יפה אז אתם רואים תכף נגיד מה זה אין כל אלה יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר שזה סוד הגלגול אתם יודעים אדם בא בגלגול שלושה פעמים קודם כל בא בחגת חסד גבורה תפארת לא תיקן את עצמו כשהוא מוריד אותו מוביא אותו בני נצח חוד יסוד לא תיקן את עצמו, הביאו אותו עוד פעם במלכות. יש בזה סודות גדולים. העיקר זה נאמר על מועדי השם. מכמה אנחנו רואים שהחנוכה זה יש לו מעלה של הוד. הוד והדר. שזה יום קדוש מאוד. ימים קדושים. שהם מועדי, מועדי, אלה הם מועדי. תכף נראה עוד שהזוהר מדבר בזה. אז חנוכה זה גם כן נופל בחודש כסלו. שזה ב-25 לחודש כסלו, וגם כן הוא יבוא לנו בטבת. הוא מתחיל חודש טבת, גם כן. הנה ביום חמישי הזה, יש לנו ראש חודש טבת. חמישי, שישי. שישי זה א' בטבת. אחר כך שבת, זה גם חנוכה, זה ב' בטבת. כיוון שראש החודש הוא בטבת, שהחנוכה הוא חג, יש בו מעלה. למה? בדרך כלל טבת, זה חודש שלקח אותו סיטרה אחלה קצת כמו תמוז ואב תמוז ואב זה גם חודשים שלקח אותם הסמכמם זה חודש הרביעי והחמישי תעשו חשבון ניסן אייר סיוון תמוז אב רביעי וחמישי גם טבת ושבט גם רביעי וחמישי תשרה, חשבן, כסלב, טבת שבט, רביעי וחמישי. בספירות כבר אמרתי לכם, ניסן בחסד. אחר כך, ניסן, אייר בגבורה.
ניסן, אייר, סיוון, בתפארת. בוא ניתן התורה. אחר כך תבט, תמוז אב, זה בנצח ועוד. אותו דבר גם נצח ועוד, בתבט שבט, גם שישה, גם כזה לקח אותם, גם כן השטן. שהם תבט ושבט, רצה לקחת אותם. תבט ושבט. תראו, תשימו לב, תבט, תת, שבט, שין, נצח, הוד, אותיות השטן, ראשי תיבות השטן. השטן, הוד, שבט, ותבט, נצח. בדיוק. למה? השטן לקח לו את תמוז ואב, רצה גם את החודשים האלה לקחת לחלקו. אבל, כיוון שראש החודש הוא טוב, אז כל החודש עוד עדיין הולך בכי טוב. למה? הכל, גופה בתה רשע עזיד. אם הראש טוב, אז הכל טוב. כי הכל התפקוד של הגוף זה בראש. אז אם ראש חודש טבת הוא טוב, אז כל החודש טוב. הוא מצוין. ובשבט, יש לנו כבר ט"ו בשבט, גם חצי החודש השני שלו בסדר, אז ברוך השם, הקשבחור ריחם עלינו. אפילו נתן לנו קצת בעיות, אבל הן מתוקות. ממתק אותם, השם יתברך. נותן לנו נחת. אז בואו תראו בזה סוד נפלא שכותב אותו רבנו הארי. אתם יודעים, אמרנו שטבת ושבט רצה לקחת אותם סמך מהם, זה השטן. מה עשה יעקב אבינו שבוע שעבר בפרשה למדנו? שיעקב אבינו כשעבר את מעבר יבוק אחר כך חזר על פחים קטנים. פלא פלאות. מה יש לו ליעקב אבינו? מה חסר לו פחים? צריך לחזור על פחים קטנים. שבוע שעבר דיברנו בזה בצורה אחרת. היום דבר אחר. יעקב אבינו הוא חוזר אצל פחים קטנים. מה זה הפחים קטנים? פלא גדול. אומר לך, כמה עולה פחים? פי 80, כף 20 זה 100, חגך י' ומם זה 150, קטנים, קוף, 100. אחר כך, תת, 109. נון, 159. יוד ומם, 200. 209. 209 ועוד 150, 359. כמניין שטן. סין, 300. תת, 9. נון, 50. 359. איפה יעקב אבינו ברח? חזר אצל השטן. למה? ראה שהוא רוצה לקחת לו את טבת ושבט. אמר לו, אדוני, תביא לי את זה לחלקי. מה אמר לו? התחילו להילחם. אמר לו, לא אעזובך, כי אם ברכתני. שימו לב. אם, כמה עולה אם? א' מ' 41. 41. א' מ', תזכרו. עכשיו, ברכתני, ב' 2. ר' 202. ברך ת' 600. עכשיו נהיה 400 ו-200, 602. אחר כך מה יש שמה? ברכתני. ברכתני, לא אמרתי רגע, לא, לאט לאט לאט. ברך, ברך, נכון, כ' החסרנו. כ' שלנו בעיות. אז כ' זה 220 ו... רגע, 222. אחר כך יש לנו ת' 622. אחר כך יש לי נון יוד? 60. 670? 82. יפה. 82. עכשיו בואו נעשה תבט. תבט כמה יעלה? 411. תבט 411. שבט 311. ביחד? 782 היה 41. החסרנו שם, כן. האם, אם, ניקח אותו עם האם, כמה יצא? 882 ועוד
לא יכול להיות. לאט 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 לאט. לא להפריע, לא להפריע. עוד פעם, אם אמרנו זה 41. ברכתני. יש לי רש וטף, זה 600. ואחר כך יש לי רש וטף זה 600. ואחר כך יש לי שמה... כן? 60. 600? 82. ועוד 41? 723. בדיוק ככה. פה בטבת שבט יש לי 722. אם הכולל, יצא בדיוק... אז מה אמר לו? בא אליו, אמר לו, לא אעזובך, כי אם ברכתני, אני רוצה את אם ברכתני. אם ברכתני, זה טבת ושבט. אני רוצה את שני החודשים האלה. מה אמר לו? נלחם, נלחם, נלחם. בסוף, אמר לו, לא יעקב יאמר את שמך, כי אם ישראל. כלומר, מה קוראים יעקב אבינו? יעקב ישראל. יעקב ישראל בדיוק שווה טבת ושבט, אם ברכתני. אמר לו, תיקח לך אותם. תיקח לך. נתן לו אותם. חשבנו, יעקב ישראל בדיוק טבת שבט. נתן לו אותם. נתן לו אותם לחלקו. זה יצא לנו בחודש טבת. כחודש טבת, בשבט, רצה גם כן לקחת, שיעשה לנו עוד איזה חורבן אחד. אבל בא יעקב אבינו, וכבר תיקן לנו את זה. כל זה על ידי זכות המצוות של טבת. בטבת יש לנו את הדלקת הנרות. שיעקב אבינו ראה את המצווה הזאת הגדולה, שיש לנו אנחנו בעזרת השם, של להדליק נרות, אמר ריבונו של עולם, פה יש הרבה כוח לעם ישראל. אפשר הרבה הרבה לתת להם. למה? האור של הנרות זה מצווה גדולה. זה המאדרים מן המאדרים. אף מקום לא מצאנו כל כך להיעדר במצוות כמו בחנוכה. יש בו הידור גדול שאדם יהדר בו, כמו שהגמרא אומרת. והמאדרים מן המאדרים נר לכל אחד ואחד. זה פלא פלאות. מסופר אצל החוזה מלובלין, שפעם היה איזה יהודי אחד רשע גמור, היה מוסר את עם ישראל למלכות. כמה שטיפלו בו והזהירו אותו לא עזר. בא אצל החוזה מלובלין, אמרו לו, תשמע כבוד הרב, אנחנו לא יודעים יותר מה לעשות. אם כבודו יכול, יעזור לנו שנצליח על היהודי הזה, נכניע אותו. אז אמרו לו, לא הולך לנו, מה שעשינו לא הולך, ניתן לכבודו את השם שלו ושם אמו, ובדלקת הנרות תכווה נשרוף אותו, ואש של התורה תשרוף אותו, לא צריך אותו בעולם. אמר להם החוזה, בסדר, תביאו לי. הוא בדלקת הנרות מוציא את השם, רואה את זה, רואה, זה אצל אשכנזים נקרא כפיתלך. רואה הכפיתל, זה מאיר, במקום שיהיה חושך יש בו אור. אמר להם, מה הבאתם לי? השם שלו מאיר. הבאתם לי שם של צדיק או שם של רשע? זה נראה אדם טוב. לא הבינו. אז בדקו אחריו, מצאו שבאותו שעה הוא הדליק גם כן את הנרות. המצווה הזאת של הדלקת הנרות שלו הצילה אותו שנשמתו תאיר. ואז הרב קורא את השם שלו, אמר להם הרב, אם ככה הוא מקיים מצוות הדלקת נרות, הוא יחזור בתשובה. תביאו אותו אצלי. קרא את זה לחוזר מלבלין, והחזיר אותו למותיו. תראו מה זה מצוות הדלקת נרות. כמה הדלקת נרות ישנה כוח גדול להוציא נשמות עשוקות. כמו שהגמרא אומרת, יש משנה שאומרת, כל השמנים והפתילות שהם פסולים לשבת כשרים לחג החנוכה. אתה יודע שעל זה אמרו חכמנו שיש השמש, זה פלא פלאות. בחג החנוכה השנה יוצא לנו חג החנוכה שני שבתות, היה לנו כבר שבת, עכשיו יהיה לנו עוד שבת. השמש צריך לתת לו שמן מיוחד ופתילה מיוחדת כמו של שבת. למה? אני לא צריך לקרוא לאור הנר שלו. אתה רוצה ליהנות ממנו, זה לא כמו נר חנוכה. אתה צריך שיהיה כשר, כמו נרות שבת, השמש. יש לו מעלה מיוחדת יותר מנרות חנוכה, בעניין הפתילים, הפתילה והשמן שלו. אבל, לענייננו, המשנה אומרת, כל השמנים והפתילות
שהם פיצולים לשבת כשרים לחנוכה. בפירוזה אתם יודעים יש שמנים ופתילות, שמן, איך כתוב, האדם הוא כלול משמן ופתייה והאש שדולקת בו. יש נשמות של עם ישראל, הם נרמזו לשמן ולפתייה, אבל בשבת לא נוכל לעלות אותם, לא תמיד, לא כל נשמה על ידי קדושת שבת אפשר להציל אותה, לעלות אותה מתוך הסיטרה החרה, מתוך הקליפה עמוק עמוק ממצאינו, לעלות אותה למדרגה עליונה. יש לא כל נשמה, יש נשמות הן ירודות מאוד מאוד, ואפילו קדושת שבת לא תעזור להם לעלות אותם. אין, למה? נראות שבת הן גבוהות, אפילו שהן בשכינה, אבל זה גבוה. אני אומר שבת אין מצווה לניחו למטה מעשרה תפחים, מניחים אותו למעלה. למה? לפי הסוד, קודם כל אנחנו עושים נר חנוכה ואחר כך מדליקים נר שבת, כי נר שבת הוא גבוה, נר חנוכה הוא נמוך. אחרי שהשכינה היא למטה, אתה מדליק נר חנוכה, מעלה אותה, מדליק אחר כך נר שבת, מעלה אותה עוד יותר למעלה. אבל אם אתה קודם כל תדליק נר שבת, כבר עלתה קפצה למעלה, עכשיו מה, תדליק נר חנוכה היא למטה? לא שייך. לכן קודם כל מדליקים נר חנוכה, אחר כך נר שבת. אז לכן נרות חנוכה, אתה רואה אותם, הם אדם מוריד את ידו, מדליק, והשכינה היא בדיוק עומדת על הפתח. מה זה הפתח? הפתח זה בדיוק ברשות הרבים, איפה נמצאים הקליפות, הסתרה האחרה, ברשות הרבים שם מדליקים. למה? היא נותנת אור גדול של השכינה, אתה נותן אור על ידי הדקת הנרות, והיא יורדת למטה השכינה. ולכן זה יש חצי שעה זמן של בדיוק בזמן להדליק. למה? היא יורדת בחצי שעה הזאת והיא מבררת, יש נותנים לכוח של האורות, יורדת לעומק הקליפות, והיא מבררת ברורים שניצוצות קדושה ומעלה אותם נשמות הכי עשוקות, מעלים אותם. אז לכן אומר, כל השמנים והפיתולות אפילו פסולים לשבת, אבל לחנוכה כשרים. כלומר, אם יש איזה נשמה עשוקה שבשבת אתה לא יכול לעלות אותה, הלו קדושת שבת מגינה מאוד. אתם יודעים, הרבה מעם ישראל חזרו בתשובה וניצלו מסתר החרה רק בזכות קדושת שבת. בכל זאת, נרות חנוכה יש להם כוח להוציא עמוק עמוק ממצאינו. על פי זה מבארים גם כן את הגמרא במסכת שבת בכף א', שהגמרא אומרת שמה, אמר רבי תנחום, שמה מביאים שני ממרות של רבי תנחום. מאמר אחד מביאים שנר חנוכה שהניחו גבוה מ-20 אמה פסול. מעבר שני מביא אצל יוסף הצדיק, והבור ריק אין בו מים, מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. שני אלה אמר אותם רבי תנחום, גמרא מביאה אותם במקום אחד. מה הקשר של זה לזה? אלה אתם יודעים, נר חנוכה על ידי שאתה מדליק אותו במקומו, הוא מבער, יש לו כוח לבער כל הסתרה האחרה שברשות הרבים, כל החיצונים, כל הקליפות. לכן אתה ניח אותו למעלה מ-20 אמה, אם הנחת אותו למעלה מ-20 אמה הוא לא משפיע, צריך להוריד אותו למטה, כי ההשפעה שלו היא למטה בעומק, היא יורדת למטה למטה לקליפות, והיא מלקטת את תוצאי הקדושה שיש שם. כל הסתרה האחרה שיש שם היא מלקטת אותם, היא מוציאה אפילו לשמות עשוקות. פתאום אתה רואה אחד חזר בתשובה ויש לו שמחה, זה השכינה על ידי הדלקת נרות חנוכה, היא מבררת את החיצונים, ואז הרחוב מתקדש והאדם חוזר בתשובה. אז הוא חשב, ראובן, למעשה ראובן, איזה הצלה עשה? הוא הלך אמר להם, תשליכו אותו לבור, והבור רק אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. איזה מין הצלה זה? תשליך אותו בבור שיש בו נחשים ועקרבים? והרגו אותו. לא, יוסף הצדיק בכוח קדושה שלו, בכוח שמירת עוד ברית קודש, שהוא שומר, שהוא צדיק, הוא שורף כל הנחשים והעקרבים, כל הסתרה האחרה הוא שורף אותם, הוא מקלע אותם מן העולם. כזה כוח יש לו ליוסף הצדיק, הוא יכול לחלות כל הסתרה האחרה מן העולם. זה הכוח של יוסף הצדיק, זה תחיל אורחים של יוסף הצדיק, זה פלא פלאות. ועל ידי זה מבערים כל הסתרה האחרה. זה המעלה הגדולה שיש לנו אצל חג החנוכה.
שיש לה כוח, תגרש. כל. כאדם באמת צריך הכנה להכין את עצמו להדלקת הנרות, לנצל את הימים האלה, כמו שמתגלה אור גדול בעולם על ידי הדלקת הנרות, מתגלה אור שאין כמו הוא. האדם צריך להכין את עצמו בכל הכוחות שלו, להכין את עצמו בשביל לנקות כל הסתרה אחרה, לנקות. זה יש לו כוח, על ידי זה הוא יכול לנקות כל הסתרה אחרה מן העולם. זה האדם. ולכן אתם יודעים, יש מעשה היה אצל רבי זושה מהנפולי, שפעם באו אצל רבי זושה מהנפולי, ואמרו לו, הוא הלך להדליק לראות חנוכה בבית שלו, והוא מתאספים כל החסידים, ואשתו ובניו שמה, וכל החסידים מתאספים ומחכים שכבר הרב ידליק את הנרות. עבר שעה, שעתיים, שלוש, עוד לא ידליק. אז מה אומר רבי זושה? רבי זושה, מה נעשה? תדליק. לא עוזר. רק שבא אשתו, אומר לו, רב זושה, נו, צריך תאיר את הנרות. אז מה אומר לה? אומר לה, בשביל להדליק את הנרות צריך שיהיה מזוכחים שבעה קנים שלי, שהם העיניים והאוזניים והחותם והפה, כולי יהיה מזוכח, מחשבות. אומר, אבל אני מרגיש שעדיין אני לא ראוי להדליק את המנורה. התפלאו, כולם היו התפלאים עליו. כך אמר להם, טוב, הבנתי אתכם. כתוב בגמרא, מי שאומר לשמן וידליק, יאמר לחומץ וידליק. השמן זה אותיות נשמה. מי שהוא בחינת נשמה, אומר, יכול להדליק. אבל מי שחומץ, חמץ, יצר הרע, יכול להדליק. אבל עכשיו מי שאומר לשמן וידליק, יגיד גם לחומץ. וידליק. גם רב זושה, חס ושלום, אומר על עצמו שהוא מבחינת חומץ, יכול להדליק גם כן. אז הוא קרב אצל החנוכה, והוא הדליק את החנוכה. אבל זה עושה אור גדול, זה ענבה של הצדיקים האלה. איזה ענבה ואיזה חשק. עם ישראל, על מה הוא חי? תדעו לכם, עם ישראל, כל הגאווה של עם ישראל זה התורה. אין לו, לא, עם ישראל לא יודעים, לא מלחמות, לא כוחי ועוצים ידי, עשה לי את החיל הזה. הכל רק בכוח התורה. מי שחושב שיכול לנצח בכוח אחר, הוא טועה. איך ניצחו את היוונים, עם ישראל? איך ניצחו אותם? בכוח התורה הקדושה. בכוח האמונה. אתם יודעים, זה עז פנים לגיהינם. כתוב. מצד שני כתוב, יהודה בן תמה אומר, ואז כן אומר. אבל יש עזות של תורה. עזות קדושה. עזות מכוח התורה הקדושה. היה להם כוח ואומץ. הלא מה זה יוונים? יוונים, הם יש להם, תשמע. הם אומרים לך, תלך לפי הספר. לפי הכוחות שלך, כך תפעל, והכל בנחת, והם עושים עוד דבר חשבון, וכמה חיילים הם יביאו, ויביאו אלפי אלפי חיילים. תראו למשל עכשיו האמריקאים, רוצים להילחם אצל בגדד, מביאים צי של אוניות, מלא חיילים, מה אתה שומע? רכבות, רכבות של מטוסים. בשביל מה? בשביל להפציץ בגדדים? זה צריך זה. ברגע אחד גם מחסלים אותם. עם ישראל, כשהיו צריכים להרוס להם את כור האטום בלילה אחת, הלכו, חיסלו, גברו וחזרו. לא צריך כל הטררם הזה. אבל הם מצטעים, לא, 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 שלא יהיה כך, שלא יהיה כך, שלא יהיה כך. הכל זה חשבונות של יוונים. לא, אבל עם ישראל, לקדושה, אז כנאמר. יהודה בן תמה. אתם יודעים שרבותינו אומרים, מי זה יהודה? זה יהודה המכבי. בן תמה? אותיות בן מתתיה. הוא היה אומר, תשמעו, על גופי חזיתי, ואז כנאמר, מצד קדושה צריך תהיה אז כנאמר. שתדע לך, הלא הנאמר יש לו עזות, זה מה שיש לו. הארי זה גיבור, אבל הנאמר יש לו עזות, וכוח העזות שלו הוא מצליח. עם ישראל אינם כוח סתם,
בחרבות ובנשק ובזה, זה הכל הבל עבדים. עם ישראל, הכוחות שלהם, מה זה? זה רק התורה הקדושה. אין להם כוח אחר. יש זוהר הקדוש, גם כן מזוהר החדש, הוא מביא דבר פלא. תשמעו, פה אומר, רבי יוסף ברבי שמעון מנה קומייתא למחמן רבי אלעזר ברבי שמעון חתנה. אתם יודעים שהחתן של רבי יוסף בן הקומייה היה רבי אלעזר ברבי שמעון. נפקד ברתי ושקלת ידיו לנשקה. הלכה ביתו, יצאה לקבל פני אביה, לקחה את הידיים שלו ונשק אותם, יד אביה. אמר לה, לכי ומעתי עצמך מקמי בעליך דיו קדישה. מה, מה את באה אלי לנשק לי את היד? לכי תמעתי עצמך לפני בעליך שהוא קדוש, רבי אלעזר. אתם יודעים מה זה לכי ומעתי עצמך? זה בדיוק פלא. עכשיו אני שם לב, זה קשור לחנוכה. אחד האדמו"רים פעם כשהלך להדליק נר חנוכה, אז הוא אמר לאחד החסידים שהיה על ידו, אמר, אתה מכיר את הגמרא, איתתך קבוצה גחין ולחיש לה. מה הקשר? וישר הדליק נרות. אני לפי הקבלה, המנורה, חנוכה, זה השכינה, זה המלכות, זה רמז לאישה, וצריך להוריד את היד, כי את החנוכה שמים אותה למעלה משלושה טפחים, אבל למטה מעשרה. צריך להוריד את היד וכך להדליק את החנוכה. זה יתתך קבוצה, גחין ולחיש לה. אז אמר לה גם כן, נחי ומעתי עצמך, המקום שלך למטה מקבל בעלך, כך הוא יאיר לך, ייתן לך אור. שמע רבי אלעזר אמר, כען ענד קרנה מלאחד יום הגלה יקירה נתמר על סיירה. אומר, אני נזכחתי עכשיו, יש לי, כשכבודו אמר את זה, נזכרתי דבר אחד, שזה מרגלית יקרה על השכינה. סיירה זה הירח שהוא רומז על השכינה. קטננן דקוצ'ה בריחו אמר לסיירה, לכי ומעתי את עצמך, דחשב סיירה דלהייתי איבת שולטנה. אמר לה הקדוש ברוך הוא לשכינה, לכי ומעתי את עצמך. היא חשבה שלא ניתן לה עכשיו השלטון בשבילה. אמר לחמו ענה, כאן שמה ענה וככבה מסדר בליבי, בגין אלה עבר על דעתו דחברוי. אמר, אני כך שמעתי, וכך היה מסודר לי בליבי, שלא אעבור על דעת חבריי. עכשיו, בוא תראה מה אומר רבי אלעזר, דברים לא רעים. בטח רבי אלעזר פומה ואמר, אשריך ישראל מי כמוך עם נושה בהשם, מגן עזריך ואשר חרב גאוותיך. זה פסוק קשה. עם נושה בהשם טוב מאוד. אשר חרב גאוותיך. מה? הגאווה של עם ישראל זה חרב? בכוח הזרוע? זה שואל. בכי גאוותה שישראל חרב הוא? איך זה? ואשר חרב גאוותיך. שאלה חזקה שואל הזאת. לא, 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 לא. תה החרב לעשיו היא תהיבת. חרב ניתן על העשיו. נכתיב על חרבך תחיה, אבל ישראל לא. ישראל לא, אין להם חרב. אז למה? אל אחי שמענה מהבוי דינני נורתי מידי חכמים. אחד שבעי מילה ולא התיישב בלבאון דילי מגיחין דה עם דקין ומגיחה קרבה בחרבה ובעיה נקטל עד הלידה. אומר רבי שמעון, אומר רבי אלעזר, אתה יודע, אני כך שמעתי, זה לא חרב גאוותיך, זה חרב הרגילה, זה חרב של תלמידי החכמים שהם שומעים איזה פירוש מחבריהם והם לא מבינים כמו שהחבר אומר, הם עושים איתו מלחמה. לא ככה הפירוש, הפירוש כך. אז הם נלחמים ביניהם, בחרבות שלהם. ומלדד אמר חברנה כך הוא, וכך גרזר לבר הזה, דמתי דין דילן. זה ככה הפירוש. מה?
דחד ברק וצבריך ולשמשה ולסיירה גזר שמשה דין חזר מהבה שולטנה דעשב וגזר סיירה למטה למהבה בעל מדה שולטנו דעקב כאשר ברק ושמחו את השמש ואת הירח ובא ירח וכתרגה גזר על שמשה גזר על השמש שהיא תחזור להיות השכוח של עשב, שלטות של עשב אתם יודעים, הגויים, הנוצרים, הם מונים לחמה. עם ישראל, וגזר הסיער עלי מטל ומהבה בעל מדין, שולטן אותה עד יעקב. שולטות של יעקב, בוא נראה. ומנה עליון רב רבי תקיפין, עלי תונטרנו מיילן. מנה עליהם, על השמש ועל הירח, שרים גדולים, תקיפים, חזקים, הם ממונים עליהם. עלי תונטרנו מיילן. והוא רב רבנה התמנה על סיערה. השר הגדול התמנה על הירח. למה? בגין ומד יעקב, באה מן קודשה ביחודית יאים שותנו אותה לסיערה בעל מדן, כלומר ומד יעקב. אמר קודשה ביחוד וכי למה בעינה ומד יעקב? אלא לאבא ואתם שתה לי ועל כל ומיים. אבל בעל מדי אין איך יום עדית את מרדי ויתעבידי בגלות על המזכה לעל מדי התה. ככה היה המעשה. הקשברוך הוא לקח את הירח ואת השמש, נתן אותם לשרים. בא השר הממונה על הירח, את הירח נתן לעם ישראל, את השמש נתן לבני עשב. בא הירח, אומר ריבונו של עולם, אני רוצה למלוך פה בעולם הזה. הכל בני עשב על כולם. אמר מה? אני... בשביל מה אני בחרתי ביעקב? נתתי אותך ביד יעקב, ביניי בחיריי, כל השבטים וכו'. בשביל שאת רוצה ללכת, עולם הזה את רוצה? לכי ומעתי את עצמך, אין לך עולם הזה. את רק בעולם הבא, פה אין. והיה אור הלבנה כאור החמה, לא פה את. לכי ומעתי את עצמך, בעולם הזה אין לך כלום. כל העולם הזה של עשיו, של השמש. את אין לך כלום, זה הכוונה. לכי ומעתי את עצמך. אבל בעל מדן לכי ומעתי את עצמך וישתעבידי בגלותה למזכה לעל מדעתה לכי תשתעבידי בגלות לזכות לעולם הבא כדתה ומד יעקב יתרמו כמד וקודשה בריחו עדית בפלמין יון ויתאבד העזב כשבאו באמת עם ישראל האומה של יעקב באו בטרוניה עם השם יתברך אומרו אין לנו לאכול, אין לנו לשתות אין, מה נוכל, מה נשתה, איפה כסף, איפה זהב? לך תרד בני אסף, כל אחד יש לו וילות בכל הערים, איפה שהם רוצים לחיות, בנחת, בשמחה, השתחת גפנו, אנחנו עם ישראל רדופים, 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 גלות, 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 מה יהיה? אמר לאון, קוצה בריחו וכי מתון, בעל שותנו דעד על מדין. מה אתם רוצים, שלטון בעולם הזה? דהנה ארבעה לצאת פעל איחוד העם על דעתה על כל אומות ובגין כך הקריפו עליי כפרה כלומר אותה הבטחה שאני ערב בו הקריפו כפרה תסיקו באורייתה תראה מה אומר מה אתם רוצים? את העולם הזה הבל וריק אני אתן לכם עולם הבא אתם בעולם הבא זה עולם שכולו ארוך עולם שכולו טוב אבל מה זה עולם הבא? זה העולם הזה זה אפס אפסים מה זה זה? כולו, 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 אולי 6,000 שנה. ועוד מעט כבר נגמר. עכשיו בא עולם הבא, זה עולם שכולו ארוך. מה זה העולם שכולו ארוך? תראו לכם, כל, אתם רואים, כל הבית הזה הגדול, מלא חיטים. מלא עד הסוף. פעם באלף שנה, באה יונה לוקחת חיטה אחת. מתי ייגמר כל החיטים האלה? כשזה ייגמר, עוד לא התחיל עולם הבא. אז מה אתה רוצה? עולם הזה, עולם הבא. עולם הזה אבל אבנים. אלה גם שלקחו עולם הזה, כל בני עשיו, גם אין להם את זה. עם ישראל שלהם, מי שהולך בדרך התורה, ומדליק את הנרות, ומאיר את הנרות, מאיר את הנשמה, הולך ומוסיף בנרות. אתם יודעים, מה הולכים ומוסיפים? תראה, ביום, בליל שבת, הדלקנו נר אחד. מה עשינו לו? כמה שמשים שמנו לו? שמש אחד. נר אחד עם שמש אחד. מוצאי שבת, הדלקנו צבעי נרות. כמה שמש שמנו לו? שמש אחד. היום, הדלקנו שלושה. כמה שמש שמנו לו? למה?
צריך כמו נר אחד ביום הראשון, שמש אחד. נר אחד, שתי נרות, שתי שמש. שלוש נרות, שלוש שמש. הנה, עינינו כך. שמש זה עולם הזה. הנרות זה העולם הבא. זה הנשמה. על הנשמה הולך ומוסיף, הולך ומוסיף. שמש לא צריך להוסיף. עזוב עולם הזה כמות שהוא, עזוב אותו. לא צריך יותר מדי תענוגות ובעיות וצרות. מספיק, יש לך אישה, ילדים, בית חלס. תהנה במה שיש, רק תעזוב, תלמד תורה. זה התענוג הכי גדול, זה שטויות ואבנים הכל. מי שטועם טעמו, הוא כתב השם. צריך לטעום, תורה. ואי כמה זה מתוק. לחזור לענייננו, שלא יאבד עלינו. ועליי לתת לכם שכר טוב, ועליי להשתת אתכם על כל האומות, שעל כך מעטתי את הירח בעולם הזה. למה מעטתי את הירח? שאני אתן לכם אותו לעולם הבא, עולם שכולו טוב, עולם שכולו ארוך. אתם יהיה לכם שלטון על כל אומות העולם. אין מי שיכול עליכם. אתם, כל אומות העולם יהיו תחת אתכם. אלו מי שישאר מאומות העולם? כולם לחרב ולאבדון. מי שישאר מהם זה חסידי אומות העולם מעט, ואתם, עם ישראל, שיתו בהם. חלס, אין שום בעיה. זה הקשבוך הוא מבאר כל הקליפות. כל אלו, כולם, הקשבוך הוא יבאר אותם. ינער אותם מן העולם בכלל. בכלל מארץ ישראל הוא ישאר לכם שרית ופליט שלהם. כל עם ישראל ככה בנחת, ואתם תראו את זה, זה... עכשיו אתם יודעים, האור דוחה את החושך. חושך זה מלכות יוון, שהחשיך העיניהם של עם ישראל. איך דוחים אותו? להדליק את הנרות. והדליקו נרות בחצרות קודשך. מה זה חצרות? נרות מדליקים בבית, מדליקים בחצרות? אלא על ידי שאתה מדליק את האור, חצרות קודשך זה בתי מדרשות, בתי מדרשות, בתי כנסיות, זה חצרות בית השם. בחצרות אשמה את השם אלוהינו יפריחו. איפה פורחים ואיפה הולך? הכל בחצרות קודשך. אם אתה תדליק נרות, אתה תהיה בחצרות קודשך. העיקר הגדול להדליק את הנשמה, את הרוח. ככה זה. אם אדם זוכה לזה, הוא זוכה להבעיר מליבו אהבת תורה, ויראת שמיים. זוכר להתקדם בתורה. ותדעו לכם, זוהר, זוהר. זוהר זה נר, זה אור. זה מדליק, מזהיר את הנשמה שלנו. מדליק אותה, פותח את הלבבות לזוהר הקדוש. ואז האדם יש לו אור גדול אצלו. אתה רבי עושה חמוי ונשקה ברשי... נשק אותו בראשו, את רבי עזר. קרא לברתי, קרא לביתו, אמר לה, חוזביתה, דנהרותה, בוצינה, דנפרשה בטבן, התגבח. איזה, יש לך מרגלית שמאירה, שאין כמוה בעולם יש אצלך. את יודעת מה זכית? איזה אור עולם זכית. זקנת, אומר עכשיו לרבי עזר, אשריך, זכאי אתה, אשריך אתה, וזכאך הוא לקח, אשריך נקריך בעולם הבא, וזכאך הוא לקי בעל מדן, וזכיר לה למחמי כך. אומר אשריך לקי שזכיתי לחתן כזה, שזכיתי, יש לי לראות במו עיניי כזה חתן, שכל כולו בתורה, ותחמיש לו חתן כמו רבי עזר. הלוא היא סבלה הרבה מרבי אלעזר. אשתו הייתה הרבה הרבה עילה, והיה מקבל עליו יסורים כל לילה, היה אומר, בואו אחי, בואו רעי, תפדלו, בואו, בואו יסורים, ברוך הבא. הייתה עשירה, אשתו. אבא שלה הביא לה הרבה כסף. כל לילה הייתה מכינה לו שבע מזרונים, שבע מצעות, מציעה תחתיו, כולם מתמלאים מוגלה. וביום היה אוכל 60 מיני כדרה. חביל עזר. ובלילה אתה צריכה להחליף לו איזה צרות, איזה מוגלות, הכל, איזה איסורים, איזה צעקות. וביום הוא יושב ללמוד תורה, ולא יודע מהצרות האלה.
רק בלילה הם באים. יום אחד שמע אותו, בואו אחי בואו רעי, אמר לו אשכונאי, קיבלת כל ממון בית אבא, מה אתה עושה? כל יום אני מחליפה, נותנת לך, נותנת, אתה קורא להם? חשבתי מהשמיים מביאים לך, אני בורחת, אין לי כוח. אמר, למה עשה למי? השמיים יעזרו. מה עשה למי? שלום. הלכה. הלכה לבית אביה. באה לבית אביה, ורבי עזר עכשיו לבד בבית. מהשמיים זימנו לו, לא ראיתי צדיק לעזב. היו שני סוחרים גדולים, הלכו לטבוע בים. אמר, אם נצילו עכשיו מן הטבעה, שני סקים גדולים של זהב, מביאים עכשיו מיד לרבי אלעזר. ניצלו על המקום, לקחו הסקים האלה, שמו בביתו של רבי אלעזר. זה היה באותו יום בצהריים. אמר להם, מה זה זה? אומר ככה וככה, מה זה? טוב, תניחו. שלח איזה מישהו, אמר לו, לך תביא לי שני, שלוש פועלים. אמר לו, כן. אמר, אתם כל יום תקנו לי חבילות, זה, זה, ותחליפו, והנה לכם, כמה כסף צריכים, הנה, סקי זהב פה. תקחו לכם מה אתם צריכים. וכך היה כמה ימים. בינתיים, רבי אלעזר כל יום הולך לישיבה. למה? אשתו לא נתן הולך לישיבה. היום סערים את רבי אלעזר. כל אחד זה בשאלות, זה בבעיות, זה בצרות שלו. כל אחד בא לרבי אלעזר, כל הבית מדרש מלא רק מצרות של אנשים. אז לא אתה נתת לו, ודוחקים, דוחקים שקושיות וצירוצים של חכמי הדור, כולם באים לרבי אלעזר. אתה סוגרת אותו בבית. אבל כשהיה לך, אה? הלך רבי אלעזר בית המדרש. באו שאלו אותו, 1,000 נשים בלכות טומאה וטהרה, כולם תיאר אותם לבעליהם, טהור, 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 טהור. אמרו לו חכמים, אין לך ספק אחד? אמר להם, אם הלכה כמותי, כולם ילדו זכרים, כל 1,000 נשים האלה. ואם אין הלכה כמותי, מספיק אחת מהן תלת נקבה. כל 1,000 ילדו זכרים, אם אחת תפספס ותלת נקבה, משמע אין הלכה כמותי, טעיתי. כל 1,000 ילדו זכרים, וקראו אותם אלעזר, שם רבי אלעזר. טוב, לימים, אחרי כמה ימים, שלחה את ביתה, לכתי אמא, הולך עם אבא, כאב לה, היא צדקת. הלכה לראות, אמרה לה, איזה עבדים, מושלים, יש לו שקי זהר. אמרה, אני חוזרת, חוזרת. לא ידעתי ככה מן השמיים. אוהבים את רבי אלעזר. איזה, איך הקדוש ברוך הוא מטפל בלומדי התורה. אוהב לומדי התורה. תדעו לכם, כל מה שעשה הסמך מהם, שנגע בכף ירך יעקב, הוא רצה לטפל בלומדי תורה. סמך, תבוא הגאולה. אתם יודעים, אמר לי מור אבי, על השם ישמרו וחיהו ירחמה בטוב, אמר לי בלי שבת, אמר לי, כשכבשו את הכותל המערבי, כשכבשו אותו, אמר לו הרב שרעבי עליו השלום, רבי מרדכי שרעבי, אמר לו, הם חושבים שזה גאולה בששת הימים שכבשו את הכותל. זה עוד לא גאולה. אין לך האות מתי זה גאולה. אם תמצא שלומדים בכותל המערבי, לומדים בו יומם ולילה, יום ולילה, תורה, רצוף, בלי הפסקה, דע לך, הנה, באה הגאולה. זה נקרא, והדליקו נרות בחצרות קודשך. רוצים להביא את הגאולה? צריך בחצרות קודשך. חצרות קודשך זה הכותל המערבי. זה נקרא חצרות קודשך. צריך להדליק שם את הנרות, את האור של התורה. צריך להדליק את זה חזק חזק. זה מה שרוצה הסמך מהם. הוא רוצה להילחם בתורה, בלומדי תורה. אמר, הוא יודע שהגאולה היא תהיה על ידי לימוד התורה. אז הוא רוצה לגוע בתורה. אבל מה נהיה? באש הוא לא יכול לגוע, לא יעזור לו, זה גוף. מה עשה? הלך, איך הוא יגע בלומדי תורה? מי מעמיד את לומדי התורה? יש להם רגליים. תרן ירחין. מזה, את צעים אלה מחזיקים באלה תומכי תורה. אמר, אני אגע בכל אלה שאוהבים לתמוך בתורה. אני אתן להם שוק על ערך בזמן הגאולה. ניסיון! יעמיד אותה בניסיון. לכן תראה, כל מי שאוהב את התורה, לתמוך בה, קשה. הוא מקבל איזה מכות שהם, ולא להתייאש. לדעת, לידה נצח.
התורה מנצחת. לא לפחד. בעזרת השם יתברך, נתגבר על זה. אדרבה, עכשיו זה זמן החנוכה, מתגברים. זה הכוח. כמו שניצחו בית חשמונאי. הם ניצחו את היוונים. הם ניצחו את הסטרה האחרה. גם היום אנחנו ננצח אותם. היום הישיבות בצער. אני יודע מאצלנו. צער גדול. איפה הנדיבים פעם, איפה היום? זה קשה להם לתת כסף. צריך להתפלל עליהם. כשאדם מדליק את הנרות, שהקדוש ברוך הוא ייתן פרנסה טובה לעם ישראל. שיוכלו להתפרנס זה מזה. אלה יושבים ועובדים, ומביאים פרנסה, ויש לומדי תורה. להחזיק את העולם. צריכים שיהיה להם איך להחזיק את התורה. אי אפשר לעזור לומדי תורה. זה על ידי שאנחנו נתמיד טוב בתורה. בהתמדה גדולה, בחשק גדול על התורה, זה נוכל להשיג, להפר עצתם ולקקם מחשבותם, שכל הסטרה האחרה וכוחות הרשע. אז בעזרת השם זכינו. עכשיו יש לנו, אתם יודעים, יש לנו עכשיו בעזרת השם, כל החנוכה עוד לפנינו. כל השבוע, גם יום שבת, זה יום חנוכת המזבח. זה יום קדוש מאוד. יש לנו חודש טבת, יום חמישי ויום שישי. יש לנו אחר כך יום שבת קודש. שלושה ימים האחרונים של חנוכה, קדושים, קדושים, קדושים. שזה יוצא לנו השנה, יום חמישי, שישי, שבת. וזה ישפיע על כל השנה כולה, אתם יודעים. העיקר הגדול מה אנחנו רוצים תשובה. כי אמרנו כבר אפשר לעשות תשובה עד חנוכה. עכשיו חנוכה עדיין יש זמן. לא לפספס הזמן. לעשות תשובה גדולה. לנצל את הימים הקדושים האלה. בתורה. יש לפעמים מדבר, לא מבין טוב. אל תדאג. אתה לא מבין? אחרי שהדלקת את הנרות תלמד. תראה איך אחרי שהדלקת את הנרות, הרבה דברים אתה תבין אחרי הדלקה. תראה איזה ישועה יש לך. ללמוד כמה שאדם יכול יותר. ולא לדאוג. בעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא ישפיע השפע של פרנסה טובה. איך אנחנו אומרים עכשיו בחנוכה? נר חנוכה מימין. נר חנוכה, מזוזה מימין ונר חנוכה בשמאל. איך כתוב? אורך ימים בימינה, לידי המזוזה, ובשמאלה, עושר וכבוד. למה מברך בשמאל עושר וכבוד? כי זה להפיל את השטן של יצר הרע, שהוא רוצה לגוע בתומכי תורה. לא, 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 את מחייד. בשמאלה, עושר וכבוד. לא לדאוג. מי שתומך בתורה, יש לו, זה אורך ימים. אבל בשמאלה תדאג. עושר וכבוד. אדם לא ידאג. יהיה לו עושר, יהיה לו כבוד. רק כשאדם יעמוד במבחן. בעזרת השם יתברך. שברוך הוא יעזור לנו. שנזכה. היה אומר לנו ראש הישיבה, מורנו, רבי יהודה צדקה, זכר צדיק וקדוש לברכה. היה אומר לנו, לא. לא. המזוזה בימין. אבל גם לחנוכה בימין. אני אומר לראש הישיבה, איפה לחנוכה בימין? רואים לחנוכה? בשמאל אומר לא, זה בימין הנכנס אבל נרות חנוכה זה מימין היוצא מימין אלו מה הנרות זה אור אז יש אדם לומד טוב תורה בבית אחר כך הוא מוציא את האור של התורה לבחוץ זה לימין היוצא להאיר את אור התורה בעזרת השם שתזרח לבחוץ וכן ירצו ונאמר אמן וחנניה בן הקשה אומר אחים ואחיות יקרים, עמותת חלת הרשב"י פועלת ללא מטרות רווח כלל ועיקר, במטרה להפיץ את הזוהר הקדוש וחשיבותו בארץ ובעולם, לקירוב הגאולה ולביטול גזרות קשות מעם ישראל. אנא, השתדלו לתרום ולסייע ככל יכולתכם. כל תרומה, ולו הקטנה ביותר, מסייעת רבות לכל עם ישראל. לתרומות אפשר להתקשר לטלפון שמספרו 02-6251-451. כל התורמים יזכו להתברך בסייעתא דשמיא בכל הנצרך להם בציון התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי זכותו יגן עלינו אמן השיעורים משודרים מדי שבוע לכל נקודות הלוויין בארץ ובאירופה וכן באתר האינטרנט www.zohar.org פרטים נוספים על גבי התקליטור